לאחר חודשים של מבדקים על ידי המומחים שלנו, רגע האמת הגיע. ארבעת המומחים מתכנסים יחד וצריכים להחליט מי הם הזוגות המתאימים ביותר. זוגות שהם שולחים להיפגש מתחת לחופה. האנשים האלה נפגשים פעם ראשונה בעצם בחופה, והם בעצם מוסרים את הבחירה, את האחריות הזאת אלינו. זו אחריות אדירה. הבחירה שלנו בבן זוג, שאיתו אנחנו נבנה משפחה, זאת ההחלטה החשובה ביותר שאנחנו לוקחים בחיים. אנחנו עוסקים פה בגורלם של אנשים. האמת, זה מה זה מרגש. ועכשיו הציפיות מאוד גבוהות, וכולם רוצים למצוא את אהבת חייהם. אז באמת נדיין על זה ונחשוב בדיוק, לפי כל הפרמטרים שבחנו, איזה התאמות נייצר ואיזה חיים ניצור. החל ב-1 בנובמבר, עוברים לערוץ 12.